סמל עידן בן פילי. משפחה יקרה, אנחנו פה בצפון מתאמנים, מתכוננים לעשות את מה שאנחנו יודעים לעשות הכי טוב. וזהו, אני לא כל כך מחובר לחדשות, אבל אני מקווה שמה שעשינו עם הביפרים עבד. סתם. אנחנו פה בסדר גמור, מוכנים באמת להכל, לכל תרחיש, לסיים, לעמוד במשימה ואחר כך גם לחזור הביתה בשלום. כולם פה עם הרבה כוחות ומוכנות גבוהה. וזהו, אנחנו באמת בסדר גמור, יש לנו אוכל, יש לנו מקום לישון, הכל טוב ויפה. שימו לב שאני אומר גם את הדברים שחשובים לאמא. וזהו, שתהיה שבת שלום, יש לכולם בבית, אוהב אתכם מאוד. סרטון מיוחד בשביל אמא ואבא יקרים, למרות שאני כרגע לא נכנס, בכל זאת אנחנו עוברים קצת יותר שנקרא מצפינים לזוויתן ולכל מיני טיולים מעניינים. סתם, זהו, אוהב מאוד, עושים משימות חשובות, נראה שגם אתם בשומר. וזהו, בעזרת השם, כמו שאמא אמרה, נרחיב קצת את הגבולות של המדינה, גם צפונה. דרום הצלחנו מאוד, עכשיו הגיע הזמן להרחיב גם עוד צפונה, בטוח שיש שם מסלולים שעוד לא הגענו אליהם. וזהו, אוהב אתכם מאוד, שיהיה בהצלחה לכולם, עד הניצחון. משפחה יקרה, ג'ק צ'סטרון אמר שלוחם אמיתי נלחם לא בגלל שנאתו למי שעומד מולו, אלא בגלל אהבתו למה שעומד מאחוריו. בתקופה האחרונה בצפון הסתובבתי בכל היישובים, ראיתי את קריית שמונה, את משגב, את מטולה, כל היישובים האלה ריקים, ממש הפכו להיות ערי רפאים. זה היה אחד הדברים, וכמובן הצפון כולו שרוף ונטוש. זה אחד הדברים שהיו לי הכי קשים. אנחנו התכוננו הרבה, בגדול זה משהו שהחדירו לי כבר מהרגע שעוד לפני שהתגייסתי, כבר ערכים שגדלנו אליהם בבית. ועכשיו הגיע הזמן והמשימה שלנו זה להחזיר את תושבי הצפון הביתה. אנחנו מוכנים, באים חזקים. אני רואה את זה באמת כזכות היסטורית, ובעזרת השם גם משהו שישפיע על הדורות הבאים ולכל האחיינים שלי שהם לא יצטרכו להתעסק בדברים האלה. אני מכיר ומודע לגודל האחריות שמונח על כתפיי וכל האחריות של הלוחמים תחתיי, ואין גאה ממני להיות חלק מהמשפחה ולהוביל קדימה לקראת הגשמת המשימות. זה גם הזדמנות טובה להגיד לכם שנה טובה, שאני אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד, שתכלה שנה וקללותיה ותבוא עלינו השנה הבאה לטובה עם כל ברכותיה. וכמובן אני מצטער כשפגעתי במהלך השנה, מי מכם לצערי לא היה יותר מדי זמן שניפגש ותיפגעו ממני, אבל אני מאמין אם זה קרה בזמנים הקצרים. אני אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד, אתם תמיד איתי בלב,
וזהו, עד הניצחון. אוהב מאוד. מדינה שלמה צופה. הופה. משפחה יקרה, לפני עוד כניסה נוספת, משימה מאוד ערכית, מאוד חשובה. מחכים לקראת זה, צוות מוכן, אני מוכן, התכוננו טוב מאוד. כיף גדול עכשיו שהייתי בארץ וזכיתי לראות את כל הלידות המאושרות. זה חלק מהעניין לקראת הדור הבא, להבטיח להם, לעברי ולתינוקת, מקום קצת יותר רגוע. זהו, אוהב אתכם מאוד, שיהיה בהצלחה לכולנו. נפגש בעזרת השם בקרוב.